כן, בואו נראה את התרגיל הזה, נראה אותו בשתי דרכים, לא ממש שתי דרכים, אבל בשתי וריאציות. תראו, יש לנו תרגיל כזה, שיש לנו x בריבוע וגם הוא פלוס 1 וסגור סוגריים ועולה בריבוע. אם אנחנו נפתח את הסוגריים נקבל x ברביעית וכו' וכו'. הדרך הטובה ביותר לטפל בתרגיל כזה, אם אנחנו רואים שיש לנו פה x בריבוע ופה x בריבוע, אז אני אומר, במקום x בריבוע בוא נרשום אותו בצד ונקרא לו z. ואז בעצם מה יהיה כתוב לנו בתרגיל? יהיה רשום לנו במקום x בריבוע אני ארשום z. z ועוד 1 בריבוע ועוד, במקום x בריבוע, אז זה z מינוס 3, סגור סוגריים בריבוע, שווה 136. את זה אנחנו יודעים לפתוח יותר בקלות, גם את זה אנחנו יודעים לפתוח, אנחנו נראה את זה, יש את הדוגמה הזו גם למעלה, אנחנו יודעים לפתוח לפי נוסחאות הכפל המקוצר, a ועוד b, סגור סוגריים בריבוע, ופה a מינוס b בריבוע, כאשר זה a וזה b, ופה זה a וזה b. אז בואו נראה. פה אנחנו נפתח סוגריים, זה z בריבוע ועוד 2 כפול a כפול b זה 2 z ועוד b בריבוע זה 1. אותו דבר פה, z בריבוע 2 כפול a כפול b זה מינוס 6 z וb בריבוע זה 9. את 136 כבר העברתי במינוס לאגף שמאל כי עוד מעט אני אצמצם. נסכום איברים, נקבל את הביטוי הזה, נחלק ב-2 כדי לקבל ביטוי כמה שיותר מופשט, וקיבלנו את המשוואה הריבועית הזו. נציב בנוסחת השורשים ונקבל פה יהיה לנו 16, נוציא שורש יהיה לנו 16, 2 ועוד 16, נקבל שתי תשובות, 9 ומינוס 7. מינוס 7, בואו נתחיל מ-9. 9, מי שווה 9? Z. Z שווה 9, אבל מי זה Z? זה X בריבוע, תחפושת, זה Z. X בריבוע. X בריבוע שווה 9, מזה אנחנו יודעים להוציא שורש. נוציא שורש נקבל פלוס מינוס 3. אז x1 שווה 3, x2 שווה מינוס 3. התשובה הזו פסולה משום שאם z שווה מינוס 7, אם נרשום אותו פה, x בריבוע שווה מינוס 7, לא נוכל להוציא שורש, לכן תשובה לא חוקית. אני הראיתי את זה גם בדרך אחרת, כאילו ישירות. נניח שמישהו לא חשב לעשות z, לא חשב לקרוא לזה z, והתחיל לפתור את התרגיל, אמר בוא נפתח סוגריים. זה לגיטימי וזה בסדר, רק לא להסתבך בפישוט של הביטוי. בואו נראה, פשוט פותחים סוגריים, זה a בריבוע, כן, a זה a וזה b. איך פותחים סוגריים? לפי a ועוד b בריבוע. אז x בריבוע בריבוע זה x ברביעית ועוד 2 כפול a כפול b, 2 כפול a זה x בריבוע כפול b זה 2x בריבוע ועוד b בריבוע. ומהצד השני a זה a, x בריבוע זה a, מינוס b, b יהיה 3. אז איך פותחים נוסחה כזו? a בריבוע זה x בריבוע בריבוע, זה x ברביעית, שיש חזקה בחזקה, אז מכפילים אותה. לא מחברים, מכפילים. 2 כפול 2, זה x ברביעית. מינוס 2 כפול a כפול b, זה מינוס 6x בריבוע, ועוד זה מינוס 3 בריבוע, זה 9. נכנוס איברים דברים, בסך הכל נקבל את הביטוי הזה. מפה אנחנו לא נדע להמשיך, ואז נלך עוד פעם לטכניקה של z. נקרא ל-x בריבוע z, ואנחנו יודעים ש-x בריבוע בריבוע זה ברביעית. אז במקום x בריבוע בריבוע נרשום z בריבוע. ונפתור את זה בדיוק כמו שפתרנו את המשוואה הריבועית הקודמת. טוב, זה הפתרון לשאלה הזו. אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות למטה שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אשמח לענות לכם על כל שאלה. כמו כן הייתי שמח אם תעשו שיתוף בפייסבוק או בכל דרך אחרת, כדי שנפיץ את האתר לכמה שיותר תלמידים. אז תודה ולהתראות. ביי.